מה היה האתגר שלך בעסק, ואז נבין מה עושה את זה. הכל נמצא מצלמת גם חשבתי את המסך. זה חמודה, תצלמי את כל הפאנל. איפה הצלם סטילס שלנו? אני צריכה צילום של הפאנל מוני, צלם סטילס לתמונות מהממות לחברי הפאנל המדהימים. שאני אעלה את זה אחרי זה באוצר. כן, מה היה האתגר? אוקיי, אז קודם כל המטרה. סוף שנת 2014, תחילת שנת 2015, החלטתי שאני רוצה להיחשב במהלך השנה הזאת של שנת 2015 כאוטוריטה בתחום התשתיות, האתרים של מוצרים דיגיטליים, קורסים אינטרנטיים, מועדונים וכאלה. ובעצם האתגר היה איך אני הופך להיות כזה ומה אני צריך לעשות בעסק בשביל לגרום ללקוחות שהם בעצם בעלי עסקים להבין שאצלי הם ימצאו את הפתרון הכי טוב עבורם בנושא הזה. אוקיי, הפתרון הטכנולוגי של כשאתה מקים אתר חברים או אתר של קורס או אתר של מוצר מידע או כל הדבר הזה, אסף ייתן את המענה הטכנולוגי המושלם, הוא פשוט יבנה לך את מה שצריך או שילמד אותך גם וגם. כן, להיות אוטוריטה בתחום הזה. איך יצאנו לדרך? אוקיי, אז היה לי כבר בעצם, היה לי את המוצר הסופי, שזה בעצם התשתית. אני רציתי ללכת אחורה ובעצם לבנות מה שנקרא משפך שיווק, שמגיע מהמוצר החינמי, מהמתנה החינמית שדרכה, באמצעותה בעצם מגדילים ויוצרים רשימת תפוצה, ולהוביל בעצם דרך תהליך מאוד מסודר עד המוצר הסופי שהוא בעצם התשתית. אוקיי. טיפה מילה.